זה נורא, זה נורא פשוט להבין את זה שחברה מחזיקה בחברה, זה. אבל בוא נתחיל. פירמידות שליטה זה למעשה מערך חברות שמוחזק בשרשור אנכי האחת על ידי חברתה. כשבכל אותם חברות, באותן חברות שמשורשרות אנכית, יש לנו שליטה מלאה של אותו שליט הון שיושב בקצה הפירמידה. בעיקרון לא צריכה להיות בעיה עם מין וסוג כזה של פירמידה או סוג כזה של התנהלות עסקית. אלמלא השליטה באותו מערך חברות היה מושג באמצעות כספו של הציבור. גם אני אסביר בדוגמה מספרית איך הסיפור קורה. אם אותו שליט הון מחליט להקים פירמידה, לצורך העניין הוא מקים חברת החזקות שנמצאת בקודקוד הפירמידה, הולך הביתה ומביא 100 שקלים שהם ההון העצמי של אותה חברה שנמצאת בקודקוד הפירמידה. בכדי שהוא יוכל ללכת ולקנות חברות, הוא הולך ומגייס מהציבור 100 שקלים נוספים, כך שיש לו 200 שקלים בקופה. הוא לוקח את ה-200 שקלים האלה, ומתוך ה-200 שקלים האלה הוא מחליט לקנות חברת אם בערך של 100 שקלים נוספים. כך שכשהוא קונה כבר את חברת האם, אז ברור לכולנו ש-50% מהכסף זה כסף מההון עצמי שלה, ו-50% זה כסף של הציבור שגויס בחברת ההחזקות, קרי חברת האם נקנית ב-50 שקלים של שליט ההון ו-50 שקלים שלכם, של הציבור. גם בחברה הזאת, כפי שאמרנו, יש לו 51% שליטה לפחות, אם לא יותר, הוא שולט אבסולוטית בכל מה שקורה בחברת האם. עכשיו, חברת האם הזאת הולכת ומגייסת עוד 100 שקלים, והיא מחליטה לקנות חברת בת ב-100 שקלים נוספים. ואז מה שקורה, ההון העצמי של שליט ההון מדלדל כל הזמן, כשבמקביל ההון העצמי של הציבור הולך וגדל, כי הוא כל הזמן מגייס כסף נוסף מהציבור. כך שאת חברת הבת, כשאנחנו מסתכלים על מערך או שווי הכסף שנמצא בתוך ההון העצמי, בתוך אותם 100 שקלים שנקנו, שבהם החברה נקנתה, אנחנו מזהים ש-25 שקלים שייכים לשליט ההון, אבל 75 שקלים כבר שייכים לציבור, לנו. זה כספים שכפי שאמרתי לכם נלקחו מהפנסיות שלנו למיניהם ומחסכונות האחרים של הציבור. גם בחברה ש-75% מהכסף הוא כסף של הציבור, לאותו שליט הון יש לפחות 51% שליטה בחברה. הוא השליט הכל יכול, הוא מחליט מה קורה בחברה, הוא מנהל אותה לפי רצונותיו וגחמותיו. אותה חברת בת שוב הולכת ומגייסת 100 שקלים נוספים, ועכשיו לוקח 100 שקלים נוספים והולך וקונה חברה שקוראים לה חברת נכדה. ואז הקונץ פטנט הזה ממשיך. חברת הנכדה מגייסת שוב 100 שקלים. היא מגייסת 100 שקלים והולכת לקנות חברת נינה הפעם. חברת הנינה, לא תאמינו, אבל לשליט ההון יש רק 6 שקלים ו-25 אגורות בהון העצמי, בעוד לנו לציבור יש כבר 93.75 אגורות בהון של אותה חברה. אנחנו נחזור לאותה אמירה שאמרנו בהתחלה. גם בחברה שיש לו רק 6.25 אגורות מההון העצמי שלה, עדיין יש לו 51% בשליטה. דבר מטורף, שכפי שאתם מבינים, אנשים עם מעט מאוד כסף אישי שלהם, עם הרבה מאוד כסף של הציבור, מקבלים יכולת לשלוט בצורה אבסולוטית במערך החברות שנמצא בתוך הפירמידה. הבעיה הקשה כשאתה פועל בכסף שהוא לא שלך, אז למעשה לא כל כך אכפת לך מה שקורה בתוך החברה, כי זה הכסף של הציבור. הכספים האלה, כפי שאמרתי, הם כספי הפנסיות שלנו. מספיק שהכסף הזה מנוהל לא בצורה יעילה. מספיק שהוא מנוהל בצורה מסוכנת.
מספיק שהכסף הזה מפסיד רק 1% בשנה מערכו. אז בן אדם שבא וחוסך 40 שנה פנסיה, אם אתם לוקחים את הריבית דריבית על ההפסד הזה, אז אחרי 40 שנה, כשהוא יוצא לפנסיה, הוא הפסיד לפחות 100% מהכסף שלו. זאת אומרת שאם הייתם צריכים לקבל 10,000 ש"ח לצורך העניין כדי להזדקן בכבוד, אתם יכולים למצוא את עצמכם בגלל הניהול הכושל והרשלני הזה עם 5,000 ש"ח בלבד. סכנה נוספת שהיא בעיניי החמורה מכל, זה כפי שאמרנו, למעלה, בקצה הפירמידה, בקצה הקודקוד, אין כמעט הון עצמי. אז מה קורה במתאר קריסה שהפירמידה מתרסקת? כשהפירמידה מתרסקת, אז לא רק הפירמידה יכולה להגיע לחדלות פירעון, כמו שקורה בארצות רבות באירופה עכשיו. מדינה שלמה יכולה להגיע לחדלות פירעון. כי אם פירמידה לצורך העניין מנהלת, לצורך דוגמה, אם IDB אחזקות מחזיקה 200 מיליון שקלים כהון עצמי, והיא מנהלת סך נכסים של 140 מיליארד שקל, 140 מיליארד שקל, תבינו את המספר, והפירמידה הזאת קורסת, כמו עוד 20 פירמידות אחרות שמנהלות כאן בשוק, מי יחזיר את הכסף הזה?